הכנסת השנים עשר לקראת סיום כהונתה בקיץ תשנון ב', למעשה באביב תשנון ב', 1992, קיבלה חוק יסוד חדש לממשלה. ועל פי חוק היסוד הזה, הבחירות לראשות הממשלה תהיינה בהצבעה ישירה של הציבור כולו, ומספר שרי הממשלה יהיה 18. החוק הזה התקיים כל כולו, זאת אומרת, התקבל כל כולו ביוזמת העבודה, הליכוד התנגד לו, וחבר הכנסת היחיד מהליכוד שהצביע בעדו היה לא אחר מאשר בנימין נתניהו. והנה, הבחירות בשנת תשנ"ו לראשות הממשלה התקיימו על פי חוק זה. נתניהו, כזכור, ושוב בניגוד לכל הסקרים שקרים והתקשורת המחבלת התקשורתית, הכנופיות המחבלים התקשורתיות למיניהם, נתניהו הרכיב ממשלה ושמר כעל בבת עינו על מספר של 18 שרים. דרך אגב, זו אחת הסיבות שממשלתו נפלה, כי היו הרבה חברי כנסת של הליכוד שהיו משוכנעים שגם הם צריכים להיות שרים, אבל בגלל שנתניהו שמר על מספר השרים, לא ניתן היה למנות אותם לשרים, ולכן הם חתרו תחתיו לאורך כל הקדנציה, והביאו גם לקיצורה ולנפילתו. אבל זאת הערת אגב. והנה באו הבחירות של שנת תשנ"ט, ולאסונה הנוראי של מדינת ישראל ניצח בהם ברק, ומיד הדבר הראשון שהוא עשה עם הניצחון זה רמיסת חוק היסוד של הממשלה, ומספר השרים בממשלה של ברק, הכל ביוזמת מפלגת העבודה, ולאור שינוי חוק היסוד שקרה כל כולו ביוזמת מפלגת העבודה, מספר השרים עלה לא ל-20 אלא ל-24. ומי אתם חושבים היה מזכיר אותה ממשלת זדון ובגידה? לא אחר מאשר בושי חנוני, שקיבל פרס על מערכת הבחירות הכספית הכי מושחתת שהייתה במדינת ישראל מאז קיומה, והוא ניצח על השחיתות הזאת הבזויה, וכפרס על כך עשו אותו מזכיר הממשלה. אבל בכך לא סיימנו עם חטאיו של בוז'י חנוני. בוז'י חנוני כיהן בממשלתו השנייה של נתניהו כשר. אתם יודעים כמה שרים היו בממשלה הזאת וסגני שרים? 39. בין השאר, משום שבוז'י חנוני וחבר מרעיו דרשו, והם היו עשייה של 13 ח"כים, לקבל 5 שרים. ואז הם יצרו מפתח שחייב ממשלה עם סגני שרים של 39, לא פחות ולא יותר. וזה היה בסדר גמור מבחינת בוז'י חנוני. 39 זה בסדר, 20 זה לא בסדר. ויש אחד, קוראים לו איתן כבל. איתן כבל, שמעתי אותו השבוע אומר ששר בלי תיק זה בזבוז כסף, זה דבר נוראי, איך אפשר במדינה מתוקנת, מסודרת. הוא בעצמו כמובן היה שר בלי תיק, אז זה היה בסדר גמור. אז זה היה בסדר גמור. ובכן, מפלגת העבודה היא האחרונה בעולם שיכולה למחות. אבל מה שהדהים אותי לחלוטין אצל בוז'י חנוני, הדבר היחידי שהוא אמור להבין בו משהו, זה משפטים. בסופו של דבר, השם שלו היה מופיע כמספר 6 או 7 הרבה שנים במשרד עורכי הדין הגדול במדינה, שאבא שלו הקים. כמובן לא הוא הקים אותו. ולכן נדהמתי לשמוע מפי חכם המשפטים הזה, שכדי לשנות את חוק היסוד הזה, צריך 70 ח"כים שיצביעו בעדו. ואני אומר באחריות מלאה, ש-98, 99 מתוך תלמידי שנה א' במשפטים, במכללה הכי נידחת למשפטים שקיימת בארץ, לא יאמרו דבר שטות שכזה, משום שבאמת כל תת-טירון משפטי יודע, שאלא אם כן נאמר במפורש שהשריון הוא גבוה יותר, בחוק היסוד שבו מדובר, 61 הם די ויותר כדי לשנות כל חוק יסוד. אבל כנראה בוז'י חנוני חשב
שאנחנו האזרחים, בגלל שבכל זאת הכי הרבה מאיתנו הצבענו ליכוד, לכן אנחנו מטומטמים, ולכן לא נדע את דבר הרמייה הזאת שיצא מפיו. על עמדתו של הקאודיליו יאיר לפיד לא כדאי אפילו לבזבז דקות שידור. ואנחנו מאחר וביום א' נחגוג את יום ירושלים,